תוכניתנו נעימות מבית מארחת אותה בנעימות יהודיות וישראליות, אותה ואת סיפוריה. התזמורת היא בעצם המשפחה השנייה שלי, מפני שאני נפגשת עם חברים מילדות. המפגשים השבועיים תורמים לי הרבה מאוד. כשאני מגיעה לתזמורת, זה באיזשהו מקום מלא ממש את המצברים מחדש. נוסף לכך, הנגינה ביחד, זה התעלות נפש. כשאני רואה את שמחה, חוויה שאנחנו באמת מעניקים ומשתדלים לעשות את זה לכל מיני אנשים, בכל מיני מקומות, אני חושבת שזה שווה את כל המאמץ. אני חי כאן לא חיים כפולים, אלא חיים רבים, של כל מחזור ומחזור, כל ילד וילד. כל אחד עם הזיכרונות שלו, איך הוא היה כאשר הגיע פעם, מה נעשה ממנו, איזה מין אדם הוא היום, ואיך הוא היום שומר על אותה גחלת, וכולם יחד עושים ביחד מוזיקה. נעים להם לשוב הביתה, לשפיה. לרבים הייתה שפיה לא רק כפר ילדים. מהם ילדי עליית הנוער, מהם יתומים, ששפיה הייתה להם בית. בסיימם את שפיה, בה התחנכו לאהבת עבודה ואדמה, ובה ספגו ערכי יהדות ותרבות. חיפשו דרך להמשיך לנגן יחד. התכנסותם פעמיים בשנה הולידה את הרעיון להקים תזמורת בוגרים, ומשצרפו אליהם נגני כלי פריטה שאינם מבוגרי שפיה, הסבה התזמורת את שמה. אבל האופי לא נשתנה. כ-30 שנה בהתנדבות, באותה רוח, הם ממשיכים לנגן. הם שבים לביתם, ודרכו למקורותיהם, לילדותם. הם שבים לנגן ביחד נעימות מבית, משפיה.
זאת בשבילי חוויה שקשה לתאר אותה במילים. כל ילד בכפר רצה לנגן. לא היו לנו די כלים לכולם. היו עומדים מסביב לחלונות כאן, מקשיבים, פונים בבקשות כדי להתקבל. את המוזיקה ירשתי מבית אבא. אבי יליד ירושלים, היה חזן, היה קורא בתורה, משפחה גדולה, כולם יצאו מוזיקליים. שרנו בשבתות, בחגים, ולימים נעשיתי משורר בבית הכנסת, במקהלתו של אבא, כשהמנצח היה שם שלמה קפלן. מכאן ירשתי את המוזיקה, וכאשר לימים הגיעה לידי מנדולינה שבורה, קצת תיקנתי אותה וניסיתי להתבטא בה ולהעלות בה את אותם ניגונים שהיו. בבואי לשפיה כמורה, חיפשתי את המוזיקה הישראלית. מוזיקה ישראלית שתשאב מן השורשים שלנו. אהבתי מלחינים רבים ולימדתי את שיריהם, אבל אחד המלחינים שאהבתי ביותר היה עמנואל אמירן. בגלל השורשיות של שיריו, השאיבה מן המקור, אין מפסוקי התנ"ך שלו, ואין מן המודוסים המיוחדים של טעמי המקרא שבאו לידי ביטוי בשיריו. ולכן גם שאפתי לשלב אותם בתוך החומר של התזמורת.
כמובן שהרוח החיה, האדם שכיוון, שמשך בחוטים, שבעצם עיצב את האישיות שלנו, היה משה יעקובסון. הרצנו אותו כילדים, והוא נטע בנו את האמונה, את היכולת להאמין בעצמנו, בכוחנו, אנחנו מסוגלים, אנחנו יכולים להגיע, ואנחנו באמת השתדלנו. וזה דבר שמלווה אותי עד היום הזה. התחושה הזאת שאני מסוגלת, שאני יכולה, שאקח לידי איזשהו מבצע ואני יכולה לעמוד בזאת. נוסף להקניית הידע על הכלי, אני עושה כאן הרבה יותר בחינוך. כי כשאתה מלמד ילד לנגן, זה קשר אישי. אתה נוגע בו, אתה שם לו את האצבעות, אתה ממש, אתה איתו מולו. זה לא כיתה שאתה עומד לפני 40, 30, 40 ילד. כאן אתה אישי עם הילד. במשך השנים, הייתי אומר ממורה, הוא הפך למדריך ממש, איך אומרים, לדמות שממנו שאבתי תמיד את העזרה ואת הדוגמה האישית. וזה הוכיח את עצמו, כי אנחנו לא ניתקנו את הקשר אפילו לרגע אחד במשך כל השנים שעזבתי את שפיה והייתי בקיבוץ, וגם שחזרתי אחר כך כמורה לשפיה. אני חי כאן לא חיים כפולים, אלא חיים רבים, של כל מחזור ומחזור, כל ילד וילד. כל אחד עם הזיכרונות שלו, איך הוא היה כאשר הגיע פעם, מה נעשה ממנו, איזה מין אדם הוא היום, ואיך הוא היום שומר על אותה גחלת, וכולם יחד עושים ביחד מוזיקה.